רווחה. שוב, את המים פה. שוב את השלולית פה, שיש פה. שלולית של המים, זה דבר? שלולית, טוב. מרחק יאי, תראו, כמו ים כזה. עוד איזה שלולית, יש הרבה. עברנו את השלולית. גרפיטי. באוטובוס יש הרבה שטויות. גם בגשם היה היום, אתם תאמינו. עכשיו זה בית חום ברזילי, איפה שחבר טוב שלי ושמה גשם היה במזג האוויר. כולנו רטובים פה.